קורה חברים, כאן פוקס גיימינג, אילון ברקאי. אנחנו כאן בעוד סרטון חדש ומטורף, מטורף רצח. אוקיי, היום אנחנו עושים מחבואים עם הבן דוד שלי ועם יאנה אח שלי. אוקיי, אנחנו הולכים לעשות מחבואים. אבל בבית? כן. שפה. הבית הזה הוא חתיכת בית ענק. חברים, זה וילה של סבא וסבתא שלנו. אנחנו הולכים להתחבות. אוקיי, חברים, זה יהיה בשתי חלקים. אני אצלם לכם את זה בשתי חלקים. בשתי חלקים. נתחיל! יאללה, בואו נתחיל, חברים. בואו נעשה נה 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 מי סופר. עכשיו אנחנו עושים נה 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 מי סופר. יאנה, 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 יאנה. מי שיוצא הוא הסופר? כן. לא, מי שיוצא הוא יוצא. לא, מי שיוצא הוא הסופר. נה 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 נה. ינאי. הלאה, ינאי סופר. אוקיי, חברים, תספור על העץ הזה. עד כמה? עד. אוקיי, אני מתחיל בעוד שלום. אוקיי, חברים, אנחנו הולכים להתחבות. זה מחבואים מטורף. אם לא אמרתי שזה מחבואים,